התורה. פרק ח' פסקה ה', פסקה ארוכה, שאנחנו באמצע. אנחנו פה מסבירים רעיון מיוחד, שהדרכים הם לא פחות חשובים מהמטרה. המטרה בלימוד תורה זה להיות למדן, והאמצעי זה ללמוד. ללמוד זה לא פחות מלהיות למדן, אולי פלא יותר גדול. אגב, רבינו הרב צודה הסביר שיש אי הבנה במילה למדן. חושבים למדן זה מי שיודע ללמוד. לא נכון. למדן זה מי שלומד. כמו גנב, חנפן, עסקן. אם כן, ללמוד זה פלא יותר גדול מאשר לדעת. אבל פי שכמובן לדעת זה גם פלא. פלא שאדם עם המוח שלו הוא יכול לדעת. אבל נגיש שאלה תיאורטית. מהמדע הדמיוני או בדיוני. בדיוני הכוונה שטויות. דמיוני הכוונה, יכול להיות שיתפתח. אם אני יכול להעתיק למוח של האדם הרבה ידיעות, שסבבלי, ירושלמי, כמו שמעתיקים הכל על, איך זה נקרא, דיסקונקי, אפשר לעשות דיסקונקי קטן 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 ולהשתיל אותו במוח של אדם. כדאי או לא כדאי? קוראים לזה בעברית, בלועזית, טרנס הומניזם. כלומר, אדם מעבר לאדם. הוא יודע את הכל. בלי שהוא למד. כמובן, אסור. א', אסור להשתמש ברפואה למטרות לא רפואיות. אם אתה חולה, צריך רפואה. אם אתה מבולבל על כל הראש, צריך רפואה. אם אתה לא גאון, אתה לא חולה. לא חייבים להיות גאון, לא חייבים להיות יודע הכל. ב', אתה חושב שריבונו של עולם הוא לא חשב על כל זה, ועם כל רצונו שתדע, כל ש"ס פוסקים, הוא לא ברא ככה את מוח האדם. כמובן, אנחנו לא יודעים אם זה יתקיים או לא. כנראה הביקורת הראשית. בינתיים זה פילוסופיה. זה עוד לא מדע. שאתה תשפר את האדם גם מבחינה גופנית, שלא יחולה, לא יתנוון, יאריך תוחלת החיים, איכות החיים וכן הלאה. כל זה גופני, חומרני,
זה לא רוחני מוסרי. והרוחני מוסרי הוא בנוי על האמצעי לא פחות מאשר המטרה. בענייני חול זה לא ככה. העיקר המטרה, האמצעי זה מטרד. אני רוצה להגיע אל ההורים שלי, הם בקצה הארץ, צריך אוטובוסים וזה בלבול מוח. הלוואי, יכולתי להיות שם, בקפיצת הדרך, תוך שנייה. אין שום בעיה. אני רוצה לתקן את האוטו, מוסך, הכל, לא. מכשיר אלקטרוני קטן, לוחצים, מתוקן. אבל מעניין רוחניים, האמצעי הוא לא פחות חשוב ממטרה. האמצעי הוא בעצמו מטרה. ותלמידי חכמים אין להם מנוחה. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל לחיל. כלומר, לעולם לא נוכל לומר הגיעתי לשלמות. עכשיו האדם באופן טבעי אוהב את המטרה ולא אוהב את האמצעים. הוא אוהב לדעת כל התוספותים, אבל הוא לא כל כך אוהב לשבור את הראש על תוספותים. מי שיכתוב איזה ספר, איך אפשר מהר וקלות בנעימות להבין כל התוספותים, יאהבו אותו. אף על פי שזה לא נשלל. כי אם שואלים מה עדיף, לא לדעת תוספות, או לדעת תוספות מתוך ספר כזה שעושה אותו שעשוע. ודאי עדיף שעשוע. מי זה שאל אותה אתמול? שלמה המלך בתפילת שלמה. ספר מלכים, פרק ח' בערך. בבקשה, במקום הזה, בית המקדש, אנחנו נתפלל, שמע תפילותינו, תפילתנו, כפי משפטנו, ומי מגיע לנו? מי מגיע לנו? שהתפילה תתמלא. אם לא מגיע, לא. לא מגיע. אבל לגבי הגויים כתוב, כל תפילתם תתמלא. למה יש הבדל? רש"י מביא בשם מדרש תנחומה, כי יהודי, הוא יודע שתפילה זה לא קסם, שלא מגיע לו הכל, ואם הוא מתפלל ולא מקבל, הוא מבין, לא מגיע לי. ולא מקטרג נגד ריבונו של עולם, אבל הגוי לא מבין. הוא התפלל והשם לא נתן, ואז הוא אומר, אז מה זה שווה כל העסק שלכם? גם עבוד הזר הזה לא שווה, גם אתם לא שווים. לכן הקדוש ברוך הוא עונה לו. אז שאלו אותי, אז זה לא עושה בראש של האדם תפיסה שבית המדרש זה קסם, בית המקדש זה קסם, טריק, פטנט? תשובה, כן. אז אמר שלמה המלך התפלל, כי אני מעדיף אדם שחושב שבית המקדש זה קסם מאשר עובד עבודה זרה. מה אתה רוצה? מה אתה מעדיף? כופר, אתאיסט, או יהודי, ירא שמיים, והאמונה שלו מבולבלת על כל הראש, עם כל מיני אמונות תפלות. ודאי אני מעדיף יהודי ירא שמיים עם אמונה מבולבלת. למה הזכרנו את זה? אני כבר לא זוכר. האדם אוהב את המטרה. והוא לא אוהב את האמצעי.
אז הוא ישמח אם יעשה לו טריק להבין את כל הגמרא מהר. לא, צריך לשבור את הראש. אבל יותר טוב שידע את הגמרא מהר, מאשר ילמד עיתון בשבת, אין מה לדבר. גם אנחנו הפשוטים, אתה לומד גמרא, שובר שובר את הראש, תקוע, תיקח את הגמרא עם הפירוש של הרב שטיינזלץ או של שוטנשטיין, בסדר גמור? אבל לא בתור פתרון של אצלה. לא לעשות מה? אתה צודק. אבל פה, זה לא הדרך מקולקלת על היסוד. מה? גמרא של הרב שוטנשטיין, של שוטנשטיין זה מקולקל על היסוד? לא. אם זה מקולקל, ודאי אסור. זה נקרא מצווה, הבא בעבירה. אם אתה יכול לעשות מצווה בלי עבירה, טוב מאוד. אבל אם זה כרוך בעבירה, אל תעשה את המצווה. אז מה יהיה עם המצווה? לא יהיה. לא יהיה המצווה. זה לא האחריות שלך. זה נקרא שהמטרה אינה מקדשת האמצעים, או זה נקרא לא עושים מצווה על ידי עבירה. בספר אורות, יש הרבה דברים טובים שנבנו על בסיסים ראויים, הבסיסים קורסים, ואז כל הדבר שבנינו נהרס, אנשים מאוד עצובים. לא נכון. זה התקדמות. צריך לבנות הכל על בסיס טהור. אבל פה, זה לא בדיוק שאדם שיש לו אמונות תפלות, הוא רקוב וגרוע, הוא שטחי, הוא לא עמקן, הוא לא מבין אטום, הוא ילדותי. זה חידוש, זה כתוב בספר גם מוסר, בספר מידות ראייה, ערך אמונה. אמונה עם תפיסה חומרית. הוא מאמין בשם, אבל מאמין שיש לו גוף. אז זה יותר טוב, או להיות עובד עבודה זרה? מה יותר טוב? מה נעשה? הוא התבלבל, התבלבל בפסוקים, אבל לא יודע מה. טוב, הבנו. וכיוון שאדם אוהב מטרות, ולא מבין את הערך של האמצעים, אז התורה מדגישה את האמצעים, ולא את המטרות. התורה זה לא קטלוג. מה שריבונו של עולם רואה לעורר, הוא מעורר. מה שלא צריך לעורר, לא צריך לעורר. למשל, אין מצווה מדורייתא לאכול. כן, ואכלת ושבעת, הכוונה. אם אכלת ושבעת, הוא אכלת. אם אין מצווה לאכול, אז למה אתם אוכלים? כי לא צריך מצווה. אנחנו אוכלים כי אנחנו רעבים. אחד מהראשונים אומר שיש מצווה לאכול, אני לא שכחתי. טוב, אבל באופן פשוט לא צריך. אז המטרות, לא צריך להדגיש בתורה. לא שהתורה לא מדברת, אבל ברמז. על הדרכים, כן. אם כן, כל זה קצת סיכום והרחבה של הפעם הקודמת. ולפיכך, ענייני תוכחת מוסר. והדרכה כוללת שהם דברים יסודיים ותכליתיים, היה להם מקום להתגלות גם על ידי כל הנביאים. אבל הדברים המעשיים שבתורה, שהם בערך אמצעיים ומכשירים על התכלית, צריכים להתגלות דווקא לנבואת משה עליו השלום, אדון הנביא. הנביאים מדברים על מה? על דברים יסודיים ותכליתיים. שומר שבת מחללו, נכון, דבר כללי, יסודי, מוזכר בנביאים, וקראת על השבת עונג, נכון, נכון,
עשו משפט, לא, בוודאי. אידיאלים, גדולים, כלליים, בין אדם לשם, אדם לחברו. יש הרבה בנביאים. מצוות? אין. כמו פרשת משפטים? אין. כתוב לא לעשות עוול. אבל מה זה עוול? מה זה עוול? שברת לי, תשלם לי, כן, לא, מה זה עוול? כל זה לא מופיע בנביאים, אלא בתורה. שהיא מעל הנביאים. הנביאים מדברים על דברים כלליים. דרשו משפט, אישרו חמוץ, את המסכן, ריבו אלמנה, הבנו. אבל התורה מדברת על המצוות, פרטי גם על אידיאלים כלליים, וגם על מצוות, על פרטי מצוות. לכן, הרבה אנשים אוהבים נביאים, לא אוהבים תורה. מי זה? נוצרים. הם אוהבים את הנביאים, לא אוהבים את התורה. רפורמים. מוסר הנביאים. הם לא אוהבים תורה. תורה זה מותר, זה אסור, כן, לא, תפילין כאלה, רעיונות גדולים כלליים. כמובן הנביאים זה קדוש, אבל זה פחות מהתורה. אז הנביאים, דווקא התורה הדגישה את פרטי המצוות. מי לא רוצה להיות קדוש? כולנו רוצים להיות קדושים. בבני עקיבא, כל מיני תוכניות, קדושה, קדושת הפרט, קדושת הכלל, לקדש את החומר, קדוש, קדוש, קדוש. אבל איך אדם נעשה קדוש? בזה שהוא עולה על ראש ההר ושערות עפות לו ברוח, והוא אומר ארבע פסוקים, במה הוא נעשה קדוש? פשוט מאוד. ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. זו מצווה, מתקדש. עוד מצווה מתקדש. כל מצווה אתה מתקדש. הרבה מצוות, הרבה מתקדש. אין לך כזה קצר? אין כזה קצר. צורי כמצוות. המצוות מקדשות אותה. ועל ידי זה, אתה מגיע למטרה העליונה להיות קדוש. מי לא רוצה להיות קדוש? אבל לא רוצה כמצוות. אז הוא מדמיין, גם צורי הנוצרים, אתה מדמיין שהוא קדוש, אבל פי שהוא רשע מרושע, קושן דרישתה. כשהיינו ילדים קטנים, חיפשנו הרפתקאות כמובן. הייתה הרצאה, היו הרצאות של מיסיונרים. היינו נכנסים, והמיסיונר אמר, לא יודע, מיסיונר, מטיפים נוצרים. ראיתי אור גדול, אז היינו עושים, אז היו לוקחים אותנו, רוטפים אחרינו, זורקים אותנו. תראי, ככה אתה מקיים שני דברים, פלז'ר ומצווה, בבת אחת. מה הוא ראה אור גדול, מה זה מה אור גדול? או שהוא משקר, או שהוא צריך פסיכולוג. זה אור גדול. היה יהודי בחצר, שאמר, ריבונו של עולם, שפוך עליי ממך, ניצן למעלה לקח, בלי שפך לו לראש. מה אתה רואה? היה תלמיד פעם, מסכן. הוא למד בישיבה בצפת. הוא היה ברסלב, היחיד בישיבה. אז להגו לו. והוא בלה את העלבונות. תלמידים להגו לו. ויום אחד,
הוא שכח שזה צום ואכל. הוא היה במשבר גמור. תלמיד ישיבה ראה את זה. שם לו פתק בספר שלו, רבי נחמן. אני יודע שאכלת, ואל תדאג, אם תגיד נחמן, אז תגיע גאולה. ראה את הפתק הזה, כמעט התעלף מרוב עושר, הלך לראש הישיבה, אמר ראש הישיבה. שטויות. זה התלמיד הזה כתב. אני מכיר, זה הכתב שלו. הוא ליצן מקצועי. הוא מכיר את כל הסגנונות של כל הזרמים ביהדות. הוא רצה לנחם אותך, אז הוא נתן לך את זה. אז רבי, הוא היה עצוב, הרב עוד עשר, שם בצד. אחרי הרבה הרבה שנים, שוב הוציאו את הפתק ועשו מזה עניין שני. כבר בדקו, יש שיטות מדעיות לבדוק ממתי הדיו. הדיו לא מזמן רבי נחמן. הדיו מזמן הרב ישראל עוד עשר. כמובן, אדם צדיק וכל הכל. הכיזור, ודאי זה לא הולך ככה שאתה אומר נחמן יבוא משיח. זה עמל גדול. לכן הנביאים של התורה היא מדברת על האמצעים ועל המטרות, מסילת ישרים. בשביל מה האדם נברא להתענג על השם? אני בעד. רגע, תן לקרוא עוד שורה. וההתענגות על השם זה על ידי קיום כל המצוות. למה אתה מרמה אדם תמים? אז השאלה חוזרת. והנביאים לא יודעים את זה? למה הנביאים לא דיברו? לא צריך, זה בתורה. אז גם מה שהם דיברו זה בתורה. נכון. הנביא האחרון, מלאכי, זכרו תורת משה. אני לא רפורמטור, לא באתנו לחדש דברים, אלא להזכיר. אז למה דווקא להזכיר את זה? למה לא להזכיר את כל פרטי ציצית ותפילים? כי כשזה פיקוח נפש, אי אפשר הכל. למשל, בן אדם מגיע לחדר מיון מתאונה, לא יודע איך זה נקרא, כירורגיה טראומטית, תאונות. אתה לא מתחיל להציל לו את הרגל או את היד, אתה מציל לו את הלב ואת המוח שלא ימות. אחר כך נטפל בו. ספר הכוזרי, כבר הוא נשאל, מה השם דורש ממך? כי אם אהבת חסד, עשות משפט, אהבת חסד, והצנא עם השם אלוקיך. חסד, יושר, ענווה. זה מה שהשם דורש ממך. זה יותר מרפורמים. רק שלושה דברים. הוא עונה, זה מה ששואל המלך, הוא עונה. הכל התמוטט, הכל נהרס, הכל רקוב. אז נציל את הדברים האלה. זה אפשר להציל. אבל זה מה ש... אבל כתוב מה השם דורש ממך כי אם. כרגע זה מה שהשם דורש ממך. פיקוח נפש. אז גם הנביאים, מצב של פיקוח נפש. יתחילו לומר צריך ציצית ותפילים, יגידו להם לך, לך, לך. אבל הם אומרים לעשות צדק, משפט, יושר, קדושה, שומעים. בואו נקרא פה. ולפיכך, ענייני תוכחת מוסר. והדרכה כוללת. תהיה מוסרי, הדרכה כוללת, איך באופן כללי צריך להתנהג בחיים, מטרת החיים, אידיאלים של החיים, שהם דברים יסודיים, לא פרטי פרטים, יסודות, ותכליתיים, מטרתיים. היה להם מקום להתגלות גם על ידי כל הנביאים. אבל הדברים המעשיים שבתורה, פרט הלכתי זה וזה, ושניים אוחזים בטלית, שהם בערך אמצעיים
ומכשירים אל התכלית. צריכים להתגלות דווקא על ידי נבואת משה עליו השלום, אדון הנביא. בשביל זה אני צריך נבואתו של משה רבינו, שהיא מעל כל הנבואות של כל הנביאים, שיקרא אמונה, אני מאמין בנו שלמה, היה אדון לכל הנביאים שהיו בשביל. רמב"ם אומר בעצם משה רבינו היה נביא, קוראים לו נביא כי אין מילים אחרות, הוא מעל נביא. רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון לפני החטא, זיהרה אילאה שאחר תחיית המתים. אז זה מדרגה אחרת, נבואת משה, פרטים. ודוגמה לדבר, אני אתן לך עוד דוגמה. מציאות חי עולם הבא, שלא הוזכרה כי אם ברמזים. איפה כתוב בתורה שיש עולם הבא? אומר שם השם, לא, מישראל, אדם כי ימות והיה בעולם העליון. אין פסוק. יש רק רמזים. אסור להתאבד. אם אתה מתאבד, דמכם נפשותיכם ידרוש, אתה תיתן את הדין. איך הוא ייתן את הדין? הרי הוא מת. סימן, יש חיים. אז ישיר משה. מה זה ישיר? הוא כבר שר. לא, הוא ישיר, ישיר. אני לא רואה שהוא ישיר. מה זה? תחיית המתים. הגמרא. פרק חלק, סנהדרין. שכל... האומר אין תחיית המתים מן התורה. הוא מאמין בתחיית המתים, אבל אומר זה לא כתוב בתורה. ספר הכוזרי מביא הרבה הוכחות מסוגים שונים שיש עולם הבא. אבל זה נכון, בתורה זה לא מוזכר. אחר כך באים הטיפשים אומרים, היוונים, אפלטון, היה לו אמונה שיש עולם הבא. בהוכח מהגמרא לקחו ממנו. יש להם זמן פנוי לשטויות. אם כן, חיי עולם הבא לא הוזכרה. אם ברמזים, למה? ממי לא רוצה עולם הבא טוב? לפני שלפי תגבור את ערכה איכותי, די לו בזה. זה איכות כל כך עליונה עולם הבא. מי רוצה, לא רוצה עולם הבא. עולם טוב, נחמד, נפלא. שיעורי אורות, התורה כל היום. ואם היה מתפרש יותר, אם התורה הייתה מדברת, מדברת הרבה על העולם הבא, כמו הנוצרים, וכמו המוסלמים, וכמו דתות אחרות, היה מוסיף ומתגבר כוח משיכה מיוחד לה. אז האדם היה נעול לעולם הבא. כבר היה מזלזל בכל, עד שלא היה מניח מקום לציורים, תפיסות, אחרים. היה מזלזל בכל. אשתו אומרת לי, אני רעב, לך לעבוד. מה זה חשוב העולם הזה? העיקר עולם הבא. אבל זה תשתיות. צריך לבנות את העולם הזה. למסור את הנפש בעולם הזה. הוא בונה לו הפרעו, פירמידה, שאני לא יודע, מאות אלפי עובדים, כדי לשים בפנים קבר שלו, ובקבר שמים לו גם אוכל, גם הכל לנסיעה. לא. פעם היה כנס, תשובה של אחד מארגוני תשובה, לא זוכר מה, ערכים. הביאו טייס, שחזר בתשובה. ודיבר באריכות שיש עולם הבא. היה בחוץ בחור חרדי, מתוסכל. אמרו לו, מה יש? אני יודע שיש עולם הבא. אני רוצה קצת עולם הזה. השתיק חתיכת עולם הזה. נכון.
אז הנצרות, מה הבעיה שאתה עני? העניים פה יהיו עשירים שם. עזוב. כמובן, זה מאוד מצא חן ביני העשירים והצולה, כי ההמון, המנוצל, במקום למרוד, אמר, כן, טוב, מה זה משנה? זה יסתדר בעולם הבא וכו'. קוראים לזה אצל מרקס, הדת אופיום ההמונים, להרדים את ההמון. אבל הכנסיות מלאות כסף וזהב, והכמרים עם בגדי זהב, לא כמו רם בישיבה פה, לובש שלושה סמרטוטים. אז, אם מתמקדים יותר מדי בעולם הבא, מאבדים את העולם הזה. ממה לזה מושך? שבאמת הם כולם גם מועילים לו ומורמים אותו. אבל המזלם הזה הוא חשוב. הוא חשוב כשלעצמו. וגם לא תגיע לטרקלין בלי לעבור בפרוסדור. כמו הצלחת הכלל. פה בעולם הזה, בארץ ישראל, מדינת ישראל, המין האנושי, הפרט, אפילו בהווה. ואהבת השם מצד עצמה שהיא עולה לכל. לא אהבת השם כדי לקבל עולם הבא, לא קיים מצוות עולם הבא. וקיים מצוות כדי לקיים מצוות מאהבת השם. כל זה היה נמחק. עם כל חילופי המקורות הפרטיים, שיסוד אהבה נמשך מהם. מקור פרטי, ציצית, כשרות, תפילין, שבת. לכן התורה מדברת על עולם הבא. אדם יודע שיש עולם הבא. זה מילתא דפשיטא. אלא צריך לומר לו, צריך עולם הזה. צריך מצוות בעולם הזה וחסד בעולם הזה. ולבנות מדינת ישראל בעולם הזה. אז למה חכמים כן מדברים עולם הבא? אותו תירוץ. כי הכל יתפרק, אז צריך פיגוח נפש. ורק אחר כך, כשנתמוטטה ההכרה, שאין עולם הבא, עד כדי קלקול המינים, צדוקים וביתוסים, לומר שאין עולם אלא אחד, הוא צריך לתקן מן העולם ועד העולם. ברוך אתה השם אלוקינו, מן העולם ועד העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם, מן העולם עד העולם, חונן אדם. ככה תקנו. מן העולם עד העולם. כי הצדוקים והביתוסים והמינים אמרו, אין עולם הבא. אם זה כבר יתפרק, שאין עולם הבא, רק עולם הזה, אז חכמים מדגישים עולם הבא, כל ישראל יוכל עולם הבא, הולך 400 עולם הבא, מי זה עולם הבא, עולם הבא, הרבה הרבה דיבור על עולם הבא. כי זה היה מצב מבולבל. כל זה משלים. כדי להסביר לנו על לימוד תורה. בלימוד תורה יש לימוד הלכה, יש לימוד אמונה. רוב היום לומדים הגמרא. קצת אמונה, שעה, שעתיים, אמר רבי נורא בצודה. לא פחות משעה, יותר משעתיים. למה? זה חשוב, נכון? זה חשוב מאוד. מספיק קצת איכות, הרבה איכות, קצת כמות. לימוד גמרא, הרבה כמות. כמובן אפשר להתבלבל עבור, לכל לא ללמוד אמונה. נכון. זה לא מה שאמר. כמו כן, בתביעה הממשית ללימוד העיוני, דברים עיוניים, אמוניים, ויתרונו של הלימוד הזה. עם הזהירות, עם זהירות היחס והערך של תלמוד הדברים המעשיים, אבל לא לשכוח מהדברים המעשיים,
שאז פוסקים ראשונים האחרונים. זה לא יכול להיות שאחד הוא יהיה מחשובניק והוא לא יודע גמרא, הוא לא יודע הלכה. הוא לא יודע קיצור שולחן ערוך. שזה כזה ספר כיס קטן. זה לא ייתכן הדבר הזה. והוא הוגה מחשבות עליונות. כמו שפעם אחד אמר לי, התפללתי 18 בהתלהבות עצומה, שעה ורבע. אחר כך התברר לי שלא אמרתי משיב ארוך ומוריד הגשם. אז מה הדין? הדין שאתה צריך להתפלל עוד פעם. מה? אתה רוצה לומר מה שהתפללתי שעה ורבע בהתלהבות זה לא שווה, ומה שהתפלל עכשיו 5 דקות זה שווה? אמרתי לו, אני לא רוצה לומר, אני אומר לך. הוא לא מבין. לא מבין את זה. אפשר לדעת את ההלכות. אפשר לרחב בעולמות עליונים. אז אדם מעדיף ללמוד אמונה מאשר ללמוד גמרא. אבל זה לא נכון. רוב היום צריך ללמוד גמרא. כמו שרוב האדם הוא הגוף, הראש הוא מיעוט. הוא גדול באיכות, קטן בכמות. למה? למה שהשם לא יעשה לנו ראש? 70 קילו? 60 קילו? וכל שאר האיברים, ידיים, רגליים, ראש ענק, כמו חייזר, וידיים קטנות, ורגליים קטנות. וזה גאון, משהו. בא לישיבה, כן. טוב. הבוקר, תודה רבה, גמרתי כל תלמוד בבלי. יש לך עוד משהו ללמוד? כן, תלמוד ירושלמי. טוב, זה חצי סדר, אבל מה שם? אבל אי אפשר ככה לחיות. בשביל להחזיק את הראש הזה, אתה צריך כל הציוד הנלווה הזה. צריך חמצן למוח. אם אין חמצן, הוא... צריך ריאות, צריך לב, צריך מערכות, צריך חילה וזה, זה. אז הראש הוא קטן בכמות וגדול באיכות, והגוף הוא גדול בכמות, הוא פחות, הרבה פחות באיכות מהמוח. אותו דבר כאן, לימוד עיון, לימוד עיוני, מה שנקרא בימינו, לימוד אמונה, הוא גדול באיכות. שמה ישראל, השם אלוקינו, קטן בכמות. אז איפה מה קראנו? שצריכה פעולת המשכה מיוחדת עליהם. צריך לעורר תשוקה גדולה ללמוד גמרא והלכה. בהתגלות העיקריות שבלימודם ועשייתם. צריך ללמד למה זה כל כך חשוב. למה זה כל כך עיקרי. לעומת היסוד העיוני. לימוד אמונה, שהכרה הפנימית הכללית מספקת לו. כולם מבינים שזה חשוב, אוהבים את זה, במעט כמות, עם גודל המשכתה איכותית. יש משיכה איכותית עצומה, לכן לא כל כך צריך לדבר על זה. אבל בשתם יודעים, שזה יתהפך במהלך הדורות, שלא למדו, וגם היום לא לומדים אמונה, עברו לקיצוניות ההפוכה. או שלומדים אמונה בצורה שטרית, אז זה גם מביא חורבן. נכון? צריך שניהם, צריך ראש וגוף. דווקא לידי זה, שניהם ביחד. תתקיים התורה בישראל כראוי ותאיר באורה הגדול. צריך לימוד אמונה, צריך לימוד הלכה. לימוד עיוני, לימוד מעשי. לימוד מה לחשוב, מה להאמין, מה להרגיש. לימוד מה לעשות. הלימוד הראשון יש משיכה גדולה. הלימוד השני משיכה קטנה. לכן יש הדגשה עצומה בלימוד הראשון. בלימוד השני,
מעשי, ולא כל כך בלימוד הראשון. וזה כלל בדברים אחרים. נביאים, תורה, עקרונות כלליים, מצוות, אותו דבר, עולם הזה, עולם הבא, וכולו. וזה סוגיה כל אלה, מטרה אמצעית. כן? איך זה מתבטא שהלימוד המעשי הוא אמוני? כי זה לא מספיק לומר שמע ישראל השם אחד, השם אלוקינו השם אחד, ולהיות נבלה. אז מה אמרת פה? זה השקפה נוצרית שוב. מספיק להאמין, לא צריך לקיים. צריך לקיים. אם אתה מאמין, וזה לא בא לידי ביטוי, מתברר שכל האמונה זה סתם התלהבות חווייתית, מה שנקרא בימין הוא חוויה. אז עכשיו זה בא לידי ביטוי. זה לא מספיק לומר כמו הנביאים, צריך צדק. אז מה זה צדק? אז בשביל זה צריך ללמוד בבא מציעא לדעת מה זה צדק. אי אפשר לבוא עם שני אנשים לדין, לדיין, כן. הוא קלקל אישי, מה הרב אומר? ואהבת לך כמוך, שלום. אבל כמה לשלם? זה צריך לומר בדיוק. ככה בין אדם לשם, בין אדם לחברו. טוב, אולי נדבר על זה באורחת צהריים. יתרו משפטי. טוב, ברוך השם. עד כאן היום.